שלום וברוכים הבאים לעוד פינת החרבנה. עוד מעט שיחת טלפון מפתיעה, אבל לפני הכל, שיר. איך יכולתי לעמוד במבט של כל יכול? זוג עינייך מאירות. מי זה יכול להיות? יבוא? את הולכת כמו מר. יוסי תגר. מה אתה עושה פה? איזה הפתעה לראות אותך, יוסי! באתי להודיע לך ולכל השכבה שלך, שאני מרגיש נגדכם תביעה בגין נזקים נפשיים שנקרמו לי עקב משיעותי הממושכת בקרוב המחנה. אתה מתקבל לכלוב של החמשושי במחנה. זה נראה לך בדיחה? יש אחותי שקלה להתאבד אחרי שהיא עטפה את כל המבנה שמיניסטים שלכם? יוסי, בוא לא נעשה מזה כזה עניין, נעבור, שב, אנחנו באמצע תוכנית. מה תוכנית? איזה תוכנית? מה, פינה לך ארבעה? זה עדיין ממשיך בצופים? כן, כמו צוברי. מה, ממש כמו פעם? היום נדבר על מסרונים. מה אתה רוצה להגיד? אני ומעגל סחבנו מהשבט, הבאנו מסרונים למחנה בשביל לישון עליהם, וברגע זה ממש שני זאץ' ודפנה לויאד השמיניסטיות האלה לישונות עליהם במעל שמיניסטים. השמיניסטיות מקלחות במקלחות של ההורים. השמיניסטים מקבלים ראשונים את השניצלים הכי טובים. השמיניסטים לוקחים את כל השלוקים הסגולים. השמיניסטים גדולים איתנו בשלוש שנים. השמיניסטים! יוסי, עכשיו שאתה מזכיר את הדברים, אתה לא יכול לתבוע אותנו. אנחנו תובעים אותך. אתה יודע במה אתה מואשם, יוסי תגר? אין בי אשמה זולת חשיפת האמת אודות השמיניסטים המתנסים. טעות. אתה מואשם בכתיבת הכתובת האסורה לפרסום ערן פרחי היה פה. אני כופר באשמה, זה לא הייתי אני. אבל כתוב ליבנו, אנחנו ניתן לך לבחור מה יהיה עונשך. אתה תוכל לבחור, יוסי, בין לנקות את המוצאות ללנקות את המעל שמיניסטים. ומה תבחר? את המוצאות. מה? למה? כי יש שם פחות חר. ואני אומר לך, זה בכלל לא הייתי אני. אז רגע, יוסי, זה לא הייתה אתה, אז מי זה היה? אני חקרתי את הנושא עשרות בשנים. יוסי, עברו רק 10. מה גילית, יוסי תגר? אתה תופתע. אני אופתע. אתה תופתע. אני אופתע. תופתע. מו, ה, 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 אני לא מאמין. והוא דעה בצוות שלי. יוסי, אין לי ברירה להכריז עליך כעל חף מפשע. ולי אין ברירה, אלא לומר, שגם אחרי 10 שנים, אתם עדיין שמיניסטים מתנסים.